כשאני רוצה להגיד משהו לא פופולרי, והופך בטן, על הפגישה ועל ההקלטות ששמענו עכשיו. יש דוח של ועדת שמגר, שב-2008, לבקשת שר הביטחון דאז אהוד ברק, דנה בשאלה איזה דרך לנהל את הסוגיה הזוועתית הזאת של חטופים. ההחלטות שלה מעולם לא עברו לחקיקה, כי חשבנו שאנחנו כבר אחרי זה, וזה לא פופולרי. אבל היא קובעת במפורש שני דברים. אחד שהממשלה הזאת עומדת בו, והוא היחס, היא אמרה עד 1:9 כמדומני, היחס היה עכשיו 1:3, והדבר השני שהיא אומרת, לנתק ככל האפשר מגע ישיר בין הדרג שמקבל את ההחלטות לבין המשפחות של החטופים. אני לא שופט אף אחד על זה שהוא לחץ לקיים את הפגישה. אני רק אומר שההחלטות של הדרג המדיני, עם כל הכאב והצער, צריכות להתקבל תוך דאגה לשני דברים. לשמור על החטופים ככל האפשר, אבל לעשות את הדבר הזה מהגובה שבו מתקבלות החלטות. כמעט בלתי אפשרי כשמדינה הפקירה אותם והם נחטפו לא לנהל איזה שיח כזה. זה כנראה בלתי אפשרי, רק אני אומר, זו הייתה המלצה של האנשים הכי טובים שמדינת ישראל העסיקה כדי לקבל אותם.